שלום, אני אורנה מסטודיו אורנה ומינה, ואיתי שותפתי היקרה. מינה, אהלן. אנחנו מזמינים אתכם לצפות בתוכנית האירוח שלנו, מדברים עיצוב, באתר המוחים אסקימו. נדבר על כל מיני מושגים ונראה דברים מאוד מעניינים מעולם העיצוב והאדריכלות. חבר'ה, מסע קסום בעולם עיצוב והאדריכלות, אתם מוזמנים כל יום שלישי, שעה 8:30, תשאלו שאלות, תצטרפו, תכירו אנשים מעניינים, יאללה בואו.